לייפסטייל סייל כבר כאן. מחזיקי כרטיס אשראי לייפסטייל נהנים ממבצעים מדהימים בסופר פארם וברשתות המועדון. הגיז פרידום דריי או פנס 3 יחידות רק ב-90 שקלים. סימילק אדוונס פלוס תחליף חלב 700 גרם שבמבצע 2 יחידות רק ב-85 שקלים. לילי פיור נייר טואלט 32 גלילים ב-24 שקלים ו-90 ועוד המון מבצעים משתלמים. פרטים באתר.